ראש מטה מנכ"ל משרד הבריאות נועם ויצנר. שלום מר ויצנר. שלום, בוקר טוב. קודם כל, כמובן, צריך לשאול ולבדוק, אתה בבידוד? אולי גם אתה נחשפת לקורונה של שר הבריאות. אנחנו אכן קיבלנו את ההודעה אתמול בלילה, כמו כולם, על השר ליצמן ורעייתו, על תוצאות הבדיקה. חקירה אפידמיולוגית מתבצעת ברגעים אלה ממש, וכרגע, נכון לרגע זה, כדי להימנע ולא לסכן אף אחד, אני נמצא כרגע בביתי, מרוחק מאחרים, כמובן. אתם יודעים איך זה קרה? לשר ליצמן? לא, אין לי פרטים נוספים. זה משהו שיכול לקרות, וקורונה, כמו שכולם יודעים, זה נגיף מאוד מאוד מדבק, ונמצא בקהילה. אין לי פרטים מעבר למה שפורסם. כן. אוקיי, אנחנו כמובן עוקבים בדאגה, משום ששר הבריאות מן הסתם נחשף לכל הצמרת שמטפלת עכשיו בקורונה. אז כל צמרת משרד הבריאות, כולל המנכ״ל וגרוטו וסדצקי ואתה, כולם עכשיו בבידוד בינתיים? לא. קודם כל, גם אנחנו הקפדנו על כללי הריחוק החברתי, ולכן הרבה מאוד מהישיבות במשרד הבריאות בשבועות האחרונים נערכו באמצעות מרחוק, אם זה באמצעים טלפונים או אם זה באמצעים טכנולוגיים אחרים. כן היו גם פגישות פיזיות, זה לא הכל היה מרחוק, אבל אני יכול לומר שהנהלת המשרד לא נפגשה כהנהלה, ולא נפגשה כהנהלה עם השר ליצמן כבר תקופה. כמו שאמרתי, היא הייתה חקירה אפידמיולוגית, ומי שכן צריך להיכנס לבידוד, כמובן שנקפיד על הכללים של עצמנו, של משרד הבריאות, ומי שצריך להיכנס לבידוד, כמו שאני אמרתי, אני באופן אישי כרגע כן נמצא בביתי בבידוד, כדי לא לסכן אף אחד, וכמובן לא את משפחתי. אוקיי, אז המנכ״ל בבידוד, זה אנחנו יודעים עכשיו באופן רשמי. מר ויצנר, בוא נדבר רגע על בני ברק, המוקדים של ההתפרצות, האוכלוסייה החרדית, האם אתם שולטים במצב נכון לעכשיו? האם אתם מתרשמים שהאוכלוסייה הזו מקשיבה לכם? אני חושב שבימים האחרונים חל איזשהו שינוי תודעתי והבנה בקרב כל הקהילות כולם, כולל עיריית בני ברק והקהילה בבני ברק, על חומרת המצב ועל זה שאי הקפדה על הכללים מובילה לתוצאות לא טובות. בעצם ההתפרצות או עליית התחלואה בבני ברק היא תוצאה לא של היום-יומיים האחרונים, אלא של התנהלות של שבוע ויותר קודם לכן. והיות ובאמת התחלואה עלתה, אני חושב שהציבור הבין את החשיבות של הריחוק החברתי, ולדעתי להוציא מספר פלגים מאוד מאוד קטנים בשוליים, הרוב המכריע של הציבור בכל מקום בארץ שאומר על הכללים ומבין את המשמעות של המגיפה הזאת. כמה כבר פונו למלוניות מבני ברק? כמה חולים? אני לא יודע לומר את המספרים המדויקים, זה מבצע שעוסקים בו גם משרד הפנים וגם פיקוד העורף וגורמים נוספים, גם עיריית בני ברק בעצם שמה דמויות מובילות מבחינתה שהובילו את המבצע הזה. זה באמת מבצע שבעצם לעשות הסברה לאנשים, להראות להם שבעצם האפשרויות לבידוד, בטח לאנשים שהם כבר זוהו כחיובים לקורונה בבית, הם כמעט לא קיימות, ולכן צריכים לטובת שלום הציבור וקודם כל שלום המשפחות לצאת מהבתים. אני מניח שבימים הקרובים נראה עשרות אנשים שעושים את המעבר מהבית למלונות היהודים שהוקמו לצורך כך, או יותר נכון שנזכרו לצורך כך. טוב, המסכות שאתם עכשיו בעצם, עוד מעט נדבר עוד על החג, על פסח, מה תעשו שם, אבל עכשיו אתמול הטלתם גזרה על הציבור במרכאות, לשים מסכות בכל יציאה מן הבית, וזה אחרי ששבועות שלמים אמרתם לא צריך, זה ממש מיותר, זה גם לא עוזר. מה נשתנה ואיך תאכפו את זה? קודם כל, אני לא חושב שזה גזרה. זה משהו שנועד... אמרתי במרכאות, כן. אוקיי, אז זה משהו שנועד לטובת ושלום הציבור, ואתה צודק, זה משהו שהוא אכן נידון, והיו עליו דעות לכאן ולכאן, ולכן זה לא הוחלט לעשות קודם לכן. הסיבה שזה לא הוחלט, מכיוון שהמחשבה הייתה שלפעמים שימוש לא נכון
במסכה יכול לפעמים לעשות יותר נזק מתועלת. למשל, אם אתה לוקח איזשהו בד ולא מחליף אותו והולך איתו לאורך ימים, אתה בעצם יוצר סוג של מדגרת חיידקים ולא משפר את המצב. אבל היות והמחלה התקדמה, ואני חושב שגם התודעה וההבנה של הציבור התקדמו, החלטנו לנקוט בצד הזה, כאשר הצד הזה הוא לא נשאר לבד, הוא מנווה בהסברה, הוצאנו מיד אתמול הסברה בכל המדיות, איך בעצם להשתמש במסכה, לצורך לא לגעת בפני המסכה עצמה, אלא רק בקצוות שלה, על הצורך לחבס את אותו, אם אנחנו עושים בד מאולתר, על הצורך לחבס את הבד המאולתר. אני חושב שהיום ההבנה של הציבור לגבי הקורונה, לגבי המשמעויות שלה, הן יותר ברורות ומובנות, ולכן גם השימוש הנכון במסכה או בתחליף מסכה יהיה ברמה יותר גבוהה, ואז הוא גם כן יכול להועיל לטובת הציבור. אז אם תוכל בבקשה לחזור למען הצופים, ואני אומר לך כבר עכשיו, שרבים מן הצופים שלנו, ממש ברגעים אלה, גם בדרך הפייסבוק, שולחים לנו הודעות ואומרים, אבל יש כאלה שאומרים שזה מזיק, ויש כאלה שאומרים שזה לא בסדר, ומה לעשות בדיוק. תוכל לחזור למען הציבור על הכללים המדויקים בכל מה שנוגע למסכות, ואיפה רוכשים את המסכות האלה? האם אתם מתכוונים לחלק מסכות כאלה? בוא תן לנו את כל הפרטים במה שנוגע למסכות. כן, אז אין לנו יכולת, למדינת ישראל יכולת לחלק מסכה לכל בן אדם כל הזמן, כי גם מסכות צריך להחליף, לא מספיק שנספק מסכה אחת לאדם. כן הסברנו אתמול, גם המנכ״ל הסביר במסיבת עיתונאים בערב, שאפשר לאלתר מסכות באמצעות בד. קודם כל, כן יש אפשרות לקנות מסכות באופן עצמאי, אבל לא חייבים. אני חושב שהמסכות קודם כל צריכות לשמש את הצוותים הרפואיים שבחזית, ולכן אנחנו נייעד את הציוד הזה קודם כל להם. עכשיו, לציבור עצמו ניתן כן באמצעות בד, לאלתר איזושהי מסכה עם גומיות בקצוות. כמו שאמרתי קודם, לא נכון לגעת בבד עצמו, במקום שבו אנחנו נושמים ושהאף והפנים שלנו נמצאים. חשוב שהמסכה עצמה, הבד, יחסה את האף ואת הפנים, ושאנחנו נחבס את הבד הזה לפרקים, כדי לא ליצור שם איזושהי מדגרה של חיידקים. אבל אני שב ואומר, הדבר הטוב ביותר הוא פשוט להיכנס לאתרים של משרד הבריאות, לכל המדיות החברתיות. יש לנו שם הסבר פשוט, כולל איורים, איך לעשות את זה, וגם הסבר איך לנהוג נכון עם המסכה, ופשוט צריך לעשות את זה ולהקפיד על זה. תהיה אכיפה לדבר הזה? כרגע אנחנו לא מדברים על אכיפה, כרגע זה לא נכנס באיזה שם צווים או תקנות, אלא יותר המלצה לציבור, הסברה לציבור, והבנה שאם כולם ינהגו עם זה באופן נכון, זה יכול לסייע לכולם. אתה יודע שיש הרבה מאוד מסכות, יבואנים מספרים בכל מיני מקומות, שיש מיליוני מסכות שרק מחכות להגיע לארץ, אבל יש בעיית מטוסים או בעיית תובלה. אולי מדינת ישראל צריכה לעשות פה איזה מבצע הבאת מסכות כזה, אפרופו ההנחיה שלכם? מדינת ישראל נמצאת כבר עמוק בתוך מבטא כזה, כבר זה פורסם וידוע שהוקם חמל יהודי לרכש, שכולל את אפשר לומר את האנשים המובחרים ביותר במדינה, את האנשים הטובים ביותר ברכש, מהמערכות הביטחוניות שלנו, ממנהל הרכש במשרד הביטחון, והאנשים האלה נמצאים כבר מעל הרכש באמצעות משרד הביטחון התחיל עוד קודם, אבל אנחנו נמצאים כבר מעל שבוע ימים בחמל רכש משותף, שעובדים שם 24/7, לא כאמירת סתם, אלא באמת 24 שעות, 7 ימים בשבוע, ועוסקים ברכש מכל העולם, מפעילים את כל היכולות והאמצעים של מדינת ישראל בדבר הזה. אוקיי, בואו נדבר רגע על דרום תל אביב. דיברנו על החרדים ויש שם דאגה גדולה, אבל גם דרום תל אביב היא מדגרה אפשרית של וירוס קורונה, ושם לא בטוח שכל הכללים נאכפים, לא בטוח שכולם מקשיבים לכם בוודאי. אתם מתכוונים להיכנס גם לשם? אתם מודאגים כן. קודם? אתם מודאגים קודם כל ממה שקורה בדרום תל אביב? אנחנו מודאגים, והיינו מודאגים גם עם ראשית התפרצות הקורונה בישראל, כי הבנו שזה מקום שהוא יכול להיות יותר בעייתי מההיבט הזה, ולכן כבר לפני מספר שבועות נערכו סיורים ופגישות עם הגורמים הרלוונטיים, כולל בעיריית תל אביב, כדי לנסות ולעשות גם הסברה יהודית לאוכלוסייה שנמצאת בעיקר בדרום תל אביב,
ולראות איך אנחנו יכולים להעביר את המסרים ולראות שכמה שיותר אנשים מקפידים על כללי משרד הבריאות, וכמובן שבמידת הצורך נמשיך גם בהסברה וגם באכיפה רלוונטית לאזור הזה. מה זה אומר? בוא תפרט לנו קצת, כי אנשים ממש, אתה יודע, זה אחד הדברים המרכזיים שאנחנו שומעים ושומעים ושומעים שאלות ושומעים תרוניות מהציבור, גם חלק, כמובן, תרוניות פוליטיות. למה דרום תל אביב אתם לא מטפלים? השאלה היא אם תגבירו שם נוכחות משטרה, מג"ב, מישהו שייתן הנחיות או יעשה מחסומים, מה יהיה בדרום תל אביב? אני חושב שהתשובה, הכללים כמובן לדרום תל אביב או לכל מקום אחר בארץ הם אותם כללים. במקומות שלא יקבדו את הכללים, המשטרה איתנו יד ביד, אנחנו בקשר יומיומי איתה, וזה אומר שאם צריך לעשות אכיפה מוגברת באזורים ספציפיים, ואם זה יהיה בדרום תל אביב, אז בדרום תל אביב, זה מה שיעשה. אוקיי. התשובה היא לזה הסברה לצד אכיפה משמעותית. עכשיו אני חייב לשאול אותך על מה שקורה בבתי אבות. מישן, בבר שבע ועוד מקרים נוספים. אנשים מתחננים כבר ימים ארוכים לקבל בדיקות, מספרים על אנשים חולים, מספרים על אנשים שנדבקים, ואתם סירבתם לתת בדיקות. רק אתמול אישרתם את הבדיקות האלה. למה? למה לא לבדוק את האנשים המבוגרים? אני חושב שאוכלוסיית האנשים המבוגרים וספציפיים במוסדות הם אוכלוסייה נוספת שהיא באמת אוכלוסייה שנמצאת בסיכון, ואנחנו יודעים ומכירים את זה. אנחנו, דבר ראשון שיש אירוע שכזה, הדבר הראשון והמיידי שעושים זה בידוד של האנשים. בידוד זה אמנם לא תמיד נעים, אבל זה אמצעי לראות שהמחלה לא מתפרסת ולא מתפשטת. אז זה דבר ראשון שאנחנו עושים. דבר שני שאנחנו עושים זה בעצם לקחת את אותם אנשים שחולים ולהוציא אותם מבתי כן, אבות. כן, אבל פה אנחנו מדברים, שנייה רגע, מר ויצן, פה אנחנו מדברים על משפחות מודאגות. בבאר שבע זה היה ממש בולט, עם אנשים שחלו בקורונה, פונו, והשאר מאות כ-200 מבוגרים לא עברו בדיקה במשך ימים. אנחנו שידענו כאן, שידענו מהפגנה, והיום כבר שלושה נפטרים בבית האבות הספציפי הזה. אתם קצת ישנתם בעמידה בסיפור הזה. סלח לי שאני אומר לך. אני לא יודע אם ישנו בעמידה, ולצערי, גם אם היינו עושים בדיקות ביום הראשון לכולם, ואחר כך עוד בדיקה ועוד בדיקה, זה לא, לצערי, אני אומר, לא בהכרח היה מסייע מבחינת החולים הקשים או הנפטרים בהיבט הזה. אני כן חושב שאנחנו כן חיזקנו את ההוראות שלנו לגבי בתי האבות בהיבט הבדיקות, וחשוב לומר, בדיקה לא מספיקה, כלומר, לא מספיק לבדוק את האנשים פעם אחת, כי יכול להיות שהמחלה בבדיקה הראשונה לא מתגלית, ויכול להיות שנדרשת עוד בדיקה לאחר, לא יכול להיות, צריך לעשות עוד בדיקה לאחר מספר ימים, וזאת הדרך בעצם לאתר חולים. אבל אני שוב אומר, הדרך המיידית למנוע את התפרצות המחלה ואת התפשטותה באותה מוסד, זה בעצם בידוד של האנשים, וזה הדבר המיידי שכן נעשה. אני מסכים שאין ספק שאוכלוסיות בסיכון, אם זה קשישים, אם זה אנשים אחרים שנמצאים במוסדות, בהחלט צריכים פה איזשהו יחס מיוחד ומענה מיידי, ואנחנו גם הדקנו את הכללים לגבי זה. כן, טוב, המספרים, אנחנו לקראת סיום השיחה הזו, מר ויצנר, ראש מטה מנכ״ל משרד הבריאות, המספרים, 6,211 חולים, 30 נפטרים, 107 במצב קשה, איך אתה מתייחס לנתונים האלה? הנתונים אכן עולים, זה משהו שלמעשה צפינו אותו, וצעדי הריחוק החברתי שאנחנו ממשיכים ועושים, הם צעדים שנועדו... הם עובדים? אתה רואה בגרפים, אתה רואה התמתנות לאורך זמן? אני לא יודע אם אני רואה... אני לא חושב שאני יכול עדיין לומר שאני רואה התמתנות. מצד שני, אני גם עדיין לא רואה קפיצה ממנה אנחנו חוששים שתקריס את מערכת הבריאות. אז אנחנו עדיין נמצאים במצב של שליטה, אנחנו עדיין זהירים ומודאגים ורואים את העלייה. אז המספרים האלה מדאיגים אותך? המספרים מדאיגים אותי, אני עדיין לא רואה קפיצה לרעה, אני אומר, בנתונים שגורמת להקרסה של מערכת האשפוז, אבל המספרים עדיין עולים, ואנחנו רוצים שהמספרים יתמתנו, כן. ואני מקווה שהפעולות שעשינו, אנחנו נראה אותם
בימים ובשבוע הבא לפחות. ובפסח כמובן סגר מלא. אין בא, אין יוצא, אין חגיגות משפחתיות, אני מקווה. כן, אני חושב שההנחיות לגבי זה היו ברורות כבר עכשיו, נחזור ונאמר אותן, שבפסח הזה המשפחות, נקיים את ליל הסדר, כל משפחה בעצמה, לא נלך לדודים ולא לאחים. רגע, אבל האם הכבישים יהיו חסומים? זאת השאלה, כי אנשים נסו לעשות קומבינות. אני לא יודע אם הכבישים יהיו חסומים, זו שאלה שאני צריך לדון איתה עם המשטרה, אני מניח שכן תהיה אכיפה, אבל אני באמת סומך על הציבור שיקשיב לכללים, שיקפיד על הכללים, וקיימת מצוות ליל הסדר, כל משפחה בעצמה, וכן אפשר לחגוג וכן אפשר לשמוח, אבל לפי הכללים, אני באמת מאמין שהרוב המכריע של הציבור ינהג כך. מר ויצנר, תודה רבה. נועם ויצנר הוא ראש מטה מנכ"ל משרד הבריאות, תודה רבה שדיברת איתנו.